הראשון. אתם שואלים את עצמכם מה אני עושה פה? למה אתה צריך? זה המטלה שאמרתי לי. אתה אליהו נביא את הקאבה? כן, נוצרי, מה הקאבה? אתה תופתעו לדעת. כן, בטוח. אתה של הכפית? עשיתי נס בלוד, ואז שמעו, קראו לי לפה. אתה מכיר את האבטיק? ישבתי ליד ילדה, שמתה. עכשיו זה איך בגיל שלכם, לצערי. אבל סיפרו לי שהיא הייתה ילדה ממש טובה, קראו לה תביטה. תביטה זה צביעה בשפה שלכם. קראו לה, היא הייתה ילדה נהדרת, ממש, גומרת חסד, טובת לב, עוזרת לכולם. ישבתי ליד מיטתה, נוצאת עם כולם החוצה. ישבתי ליד מיטתה, התפללתי, ואז אמרתי לה, תביטה, קומי. ומה קרה? היא ביטה. טובים אתם מהגדול. כן, היא קמה. אז אחר כך, השם שלי ככה התפרסם וזה, יצא לי מוניטין בטוב. אז הזמין אותי שמעון הבורסקאי, שהבית שלו כל הזמן. הזמין אותי ללון אצלו בחינם. הולך טוב העסק הזה של הניסים. ישנתי אצלו, ובבוקר, קצת הצהריים יותר, קמתי ככה, והייתי מאוד מאוד רעב. עליתי לגג, ונרדמתי. היה חם, אבל חלמתי חלום. לא תאמינו איזה חלום חלמתי. חלמתי חלום, שבו יורד מהשמיים מפרש לבן גדול, ועליו מצוירות כל מיני חיות. חיות ישרות, חיות טמאות. ומלאך השם אומר לי, קום, אכול, קום, אכול. אומר לו, אבל כל חיי לא אכלתי חיית טמאה. אז הוא אומר לי, מה שהאלוהים התיר, אתה אוסר, קום, אכול. ואז התעוררתי. מה זה הדבר הזה? לא יודע מה זה החלום הזה. מאוד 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 מוזר. אני לא יודע אם אתם מתעניינים בנצרות כל כך. אולי לא. אז אני אקפוץ קדימה. מה שהבנתי מהדבר הזה, זה שהנצרות, הדת החדשה הזאת שייסדנו, צריכה לפרוץ לכל העולם. היא צריכה ללכת ולפרוץ לכולם. אמרו לכם למה הכנסייה פה פונה לכיוון מערב? מה? יש כאן כנסייה שקרויה על שמי. הנה זאת שם. שפונה לכיוון מערב. היחידה. למה? כי מפה יצאה הבשורה של הנצרות לכל העולם. אבל עזבו את זה, כולם פה יהודים? אתם יהודים כולם? כולם פה יהודים? זה מסביר מלא. עובדיה אומר משהו אחד. כן, כן. זה מסביר מלא. אז אל תגלו אבל. אלה. תראו איך אכלנו אותה. מה זה? לא שם לב לנעליים. אני לא מבינה מה אכלתי איתה. כי זה הקטע של הפלאפון. רגע. הופה, יש לי גם כיפה של דוסי. עבדת במרקה? באתי להגיד. שמעון בר יונה. אני הייתי רב בירושלים. בזמנו, שהנוצרים החדשים האלה התחילו להתבסס ולהיות, ממש לתפוס את הלבבות של היהודים. ישבנו כמה חכמי ירושלים וטיכסנו עצה. מה עלינו לעשות? יאללה. והרבה אנשים הלכו לדת החדשה של אותו האיש, שליחים שלו. חשבנו, בסוף היה לי רעיון. אמרתי לחכמים ככה, תקשיבו, אני אלך, אני אהיה איתם, אני אהיה המנהיג שלהם, ואני אוביל אותם לכיוון שירחיק אותם מהיהודים. אבל יש לי תנאי אחד. מה התנאי? כל העוונות שלי יהיו עליכם. מה אתם אומרים? הסכימו? הסכימו. הם לקחו עליהם את כל העוונות שאני אעשה, ואז אני הסכמתי ללכת. שיניתי את המלבוש שלי, שיניתי את ההתנהגות
והלכתי והצטרפתי אליהם, ואמרתי להם, אני רוצה להיות איתכם, אני רוצה להיות המנהיג שלכם. חכו עליי, הביאו אותי לפני איזה מישהו חולה, הבראתי אותו. שמו אותי ליד גופה של מת, החייתי אותה, כמובן, בעזרת השם. ואז הם האמינו לי, והם אמרו לי, אתה שמעון, אתה שמך יקרא פטרוס, אתה תוביל אותנו. ואתם יודעים מה עוד קרה אחר כך? אני שכנעתי אותם ללכת ולשנות את הדת שלהם. במקום פסח, שיהיה פסחא. במקום יום מנוחה בשבת, יום מנוחה ביום ראשון. סנדי. וגם, אני אמרתי להם, הדת הזאת כל כך חשובה, אנחנו חייבים להפיץ אותה בעולם. עזבו את היהודים האלה, הם אף פעם לא יסכימו. הלכו והפיצו את הדת בכל העולם. אחר כך הלכתי וישבתי ברומא, והם קראו לי האפיפיור הראשון, כאילו אני המנהיג הגדול שלהם, איזה צחוק. ישבתי שם על איזה צוק, וזה קוראים לי פטרוס, זה סלע. ישבתי על איזה צוק, וכדי להוכיח לחכמים שאני עדיין מאמין ועדיין משלנו, שלחתי להם את מכירים את הפיוט הזה שאומרים, נשמת כל חי? עבודה שלי. שמה, בפטרה, על הצוק. עוד מעט, עוד 10 ימים, נגיד סדר העבודה, ביום כיפור. אתה כוננת, יש לאשכנזים. גם את זה, עבודה שלי. שלחתי את זה להם כדי להוכיח שלא בגדתי, שלא השתמדתי, שאני עדיין חזק ביהדות. מה אתם אומרים? יכול להוריד את הזקן כבר? נגרד לעל לזקן, אבל בכלל להוריד אותו כבר. פתאום בום אורי גלר. אני מאחל לכם המשך ערב מוצלח.